אני שמחה מאוד שאליהו אריק בוקוב זה אומן פעיל 20 שנה, שמרתק בכל התת נרטיבים שיש בעבודות שלו, הסכים להתארח בקורס של מה קרה לנו, והוא מסיים בעצם את הסדרה שלנו. אני מבינה למה גדעון בחר אותו בתור החלום בשברו, אבל אריק ביקש שהוא יספר למה, אז אני מקווה שאנחנו נבין את זה לאורך ההרצאה. אז אני מאחלת לכולנו הנאה, ואם אני לא נדבר אחרי ההרצאה, אז שיהיה לכולנו חופש נעים. הקלטה מקורית לשיר של מילים של חיים נחמן ביאליק, והאנימציה הזאת שראינו בה גם את העבודה העברית, גם את העמק וגם את החלום ושברו, זה מה שבחרתי להתחיל למעשה את החוליה המקשרת בין ההרצאה של גדעון להרצאה שלי. אז אם אנחנו מדברים על מה היה ומה היום, אז הפיכה של כל ההבטחות האלה לסדרה של אימוג'י, שגם משבשת את הטקסט, זה פחות או יותר מה שקרה לנו. אני, מבחינתי ההרצאה הזאת היא סגירת מעגל, וגדעון לא נמצא כאן, זאת אומרת, הוא לא יכול להישאר, אבל אני בטוח שהוא יראה את ההרצאה הזאת, ואז למעשה, הוא איכשהו יודע, אבל אני בטוח שלא לפרטים, שההיכרות שלי איתו היא הרבה לפני שלמעשה הכרנו, כי כשאני למדתי אומנות בקלישר, ואני מדבר איתכם על סוף שנות ה-90, את שני הספרים האלה שגדעון כתב אני מצאתי בספרייה, והם למעשה היו חומר הלימוד שלי. והרבה מאוד מהעבודות הראשונות שלי, התערוכת גמר שלי, זאת שהפכה לתערוכה הראשונה בשנת 2000, התכתבו למעשה עם הטקסטים האלה של גדעון אפרת. והסיבה העיקרית לכך שהעבודה שלי מכוונת למקומי,
היא בגלל שני הספרים האלה. ולכן מאוד ברור היה שכששנתיים אחרי התערוכה הראשונה, בגלריה נלי אמן, התערוכה השנייה שנקראה צייר תייר, בפעם הראשונה שיכולנו להזמין טקסט, בעזרת הקשרים של נלי, הגענו לגדעון, והוא כמובן כתב את הטקסט לקטלוג. והבאתי לכם כאן לראות את הפסקה שפותחת את הטקסט הזה. עכשיו, זה נכתב לפני 18 שנים. אליהו אריק בוקובזה אינו מסתיר את מקורותיו הארכיונים ואת כוונותיו, ולשונו פלקטית במוצר. וכשהוא בכריז, אני עושה עבודות בצלל, על נקלה אנו מזהים את המראה העקומה. ובפרט בימים בהם מוצגת תערוכת זאב רבן הבצללי במוזיאון תל אביב, אותם ימים בהם גואה מדד מפח הנפש הלאומי, כפי שלא גאה מעולם, וזה היה לפני 18 שנים, אני רק מתאר לעצמי מה הוא חושב היום. בפתיחה לטקסט הוא מסתמך, הוא נעזר בתערוכה שקדמה, שעצרה תמיקת פריימן ב-1996, דזרט קלישב, והוא למעשה מנסח את מה שאני עושה בעבודות, הוא כותב קלישאות וסטריאוטיפים הקשורים בכינון הזהות הישראלית, בבחינת אמיתות נבובות, סמליות לאומית חבותה, ואז לאחר שהעין קלטה את מה שהיא מכירה, להפתיע עם כל ההיפוכים האירונים. אפשר יהיה לראות את אותם הסמלים האוטופיים, אך ללא עילה המקורית כשהם חשופים לביקורת. וזה מסביר למה 18 שנה אחר כך הוא נזכר להזמין אותי להרצאה הזאת. זה כבר הנושא של ההרצאה ששמענו ממנו. למעשה, מה שעשיתי באותה תערוכה, זה לקחת את הציורים של אפרים משה ליליאן, והכנסתי את דמותי שלי מתוך צילום שצולם חודשיים אחרי שעלינו לארץ, כשאני בן 6, יום העצמאות הראשון, וכשאני מחבר את שני הדימויים האלה יחד, אנחנו מקבלים את הציור הזה שנקרא ציונים מול נוף אחד, עם הילד, עם הגרביים, עם הסנדלים. בציונים מול נוף 2 מופיע כבר אותו הדמות כתייר, ולמעשה מה שטענתי בתערוכה היא, זה שהמבט שלי כעולה לא יכול היה להיות שונה מהמבט של אפרים משה ליליאן, שלמעשה בכל הפעמים שהוא שעה בבצלל, כשמחברים את כל התקופות יחד, מגיעים למשהו כמו שנה ושמונה חודשים. בשנה ושמונה חודשים אתה לא יכול להסתכל על המקום הזה, אלא מנקודת מבטו של תייר. גדעון הזכיר את זה שאפרים משה ליליאן היה מצייר מצילומים, ולמעשה כשמשווים את הציור של ליליאן לצילום, אז פתאום רואים שיש משהו בצילום שחסר, וזה הערבי עם הגמל. עכשיו אפשר לבוא ולטעון שכמו הרבה תיירים, שינסו ליצור את הפוסטקארט פרפקט פריים, והערבי הזה מפריע לו בנוף, ואז הוא מוריד אותו מהצילום. אבל מצד שני, אם אנחנו חוזרים לציור של אפרים משה ליליאן, אפשר לבוא ולראות שבאותו המקום של הערבי עם הגמל, הוא נאלץ לשים שביל של אבנים, מסלעה. זאת אומרת שמבחינה קומפוזיציונית, ברגע שהוא הוציא את הערבי מהפריים, אז הוא גם חסר לו, הוא חייב לשים משהו במקומו. אז למה באמת הערבי הזה לא נמצא שם? באותה תערוכה גם הופיע הציור הזה שנקרא פטריארך אחד. גם הוא מבוסס על איור של אפרים משה ליליאן, הפעם לתנ"ך המאויר שלו, זו דמותו של יהושע בן נון, שגם הוא עצמו מבוסס על צילום. והפעם נשאלת השאלה, מי מצולם כאן? זאת אומרת, האם זה באמת ערבי עם כפייה והקל, או כמו שאנחנו מכירים מהרבה מאוד צילומים של סוסקין, מה ערבי שמחופס לערבי? ואני מוסיף לשתי המקורות הארכיבים האלה עוד דימוי אחד, והפעם זה ציור של רבי שמעון בר יוחאי, שאפשר היה למצוא בתחנה המרכזית. זאת אומרת, יש כאן תוספת משלי למשהו שתולדות האומנות הישראלית מתעלם ממנו לחלוטין. יש כאן עשייה שלמה של דיוקנאות של רבנים, שלא נכללים כחלק
מהעשייה האומנותית, שהקאנון של האומנות מתייחס אליו בכלל בתור שכזה. אני מחבר את כל שלושת הדימויים האלה יחד לציור אחד, ואני גם מבלבל כאשר אני הופך, זאת אומרת, אני מראה את הקשר הוויזואלי שיש בין הקפיה והאקל לטלית והתפילין. אז מי באמת מצויר כאן? מי זה באמת הפטריארך הזה? לא במובן הנוצרי של המילה, אלא במובן של הפטריארך שלי, אבותיי הרוחניים שלי. הציור הזה ייקרא אחר כך כסוג של התחלה בעיסוק של היהודי הערבי. באותה תערוכה מוצגת גם העבודה הזאת שגדעון כבר דיבר עליה, והיא גם הופיעה על ההזמנה. ומה שלי גרם לצייר את הציור הזה, זה ההחלטה של מורה הדרך, ואתם יכולים לראות שכתוב שזאת הסתדרות מורה הדרך היהודים. זאת אומרת, מורה הדרך הזה הוא יהודי, והוא בוחר לעטות את המדים של הקולוניאליסט. עכשיו, הבחירה של הקולוניאליסט היא קצת הפוכה לטקסט שבא וטוען קודם לכן שאנחנו למעשה, תושבי המקום, אנחנו אותם אלה שהערבים נראים כאבותיהם התנכיים. ציור מאוחר יותר שהצגתי בתערוכה ב-2010 במוזיאון גוטמן, שוב מראה את דמותו של קולוניאליסט. הפעם, הקולוניאליסט הזה לקוח מתוך רישום של נחום גוטמן, מזיכרונותיו, שבו הוא מספר שהוא היה מתלווה לבוריס שץ, הציור נקרא ביקורו של בוריס שץ, הוא מתלווה לבוריס שץ ומשמש לו כמתורגמן. עכשיו, בתיאור הזה שלו, בספר, הוא גם מספר שבוריס שץ היה לובש אבאיה, מעיל של ערבים, בחגורה יש לו גם פיגיון, אבל את מה שהוא לא מספר, אבל אפשר לראות בפרטים המצוירים, זה שיש לו גם קסדה קולוניאליסטית ומגפי רכיבה, שהשילוב של שניהם הם למעשה האטריבוטים הברורים של המדים הקולוניאליסטיים. בתערוכה ב-2006, כמה שנים לפני כן, כבר התייחסתי לסקיזופרניה הזאת, ובמקרה הזה זאת נקראת מפת הצייר, זה במסגרת התערוכה בצלאל גרסה ב' שהוצגה לכבוד 100 שנה לבצלאל בבית האמנים, שהוא למעשה בצלאל ההיסטורי. ואפשר לראות כאן את הדמות הזאת, הסקיזופרנית, הפיצול אישיות הזה שיש לצייר הבצלאלי, שמצד אחד הוא עוטה עליו את הלבוש המקומי, האוריינטלי, אבל מצד שני משמר גם את הקסדה הקולוניאלית, את הז'קט הקולוניאלי, את המגפי הרכיבה, ואפילו את הצעיף שכל כך סטריאוטיפי לציירים צרפתים. בטקסט שגדעון כותב לתערוכה, שהוא כתב את הטקסט ב-2002, הוא מתייחס גם לקולוניאליסט הזה, הוא כותב הקולוניאליסט מציור המפה שלו, שבעקבות רבן אך בסטייה ממנו אל מפה שימושית ישנה, הוא ילד מבוגר. שההכרה בקולוניאליות, הזרות למקום והבית שאינו ביתך, היא הכרתו של הילד שהתבגר. מבחינה זו, ציוריו של אליהו אריק בוקובזה הם ביקורת עצמית של אמן הבוחן מחדש את חייו ואת קיומו. עכשיו, הקורס הזה, לפי הבנתי, הוא קורס שנועד, זאת אומרת, הוא קורס עוצרות. גם. והרבה מתייחסים לתפקיד של העוצר בתיווך של יצירת האומנות בין האמן לבין הצופה. אבל פה הייתי רוצה להיכנס למערכת יחסים אחרת, שזה המערכת היחסים בין האמן לעוצר והאמן למבקר. ובשלב הזה, שלמעשה בשנתיים הראשונות של הקריירה שלי, אני מקבל את המשפט הזה, שבא ומסביר לי בפעם הראשונה, מה בעצם אני עושה בצורה אינטואיטיבית, בלי להבין. המשפט הזה, ואני חוזר עליו, אריק בוקוב, ציוריו של אליהו אריק בוקוב, זה עם ביקורת עצמית של האמן הבוחן מחדש את חייו ואת קיומו, זה משהו שאני לוקח הלאה, שאני מבין מתוכו מה אני עושה בהמשך.
בהמשך של הפסקה הזאת הוא עוד כותב, הצרימה לא תתגלה לצופה ממבט ראשון. וגם את הדבר הזה אני לוקח איתי הלאה, ופה זה כבר משהו שאני צריך לעשות עליו וי בכל העבודות הבאות שלי. אני רוצה לחזור לדמות של הקולוניאליסט, אבל הפעם דרך ציור אחר מהתערוכה שהצגתי בתערוכה ג'אפה במוזיאון נחום גוטמן ב-2010, והפעם הזאת, הציור הזה שנקרא קפה בשדרה, הוא מבוסס על צילום של שמעון קורבמן. שמעון קורבמן, צלם חובב שצילם את תל אביב, את המרחב בין תל אביב ליפו בתחילת המאה ה-20. הוא עצמו נראה כאן בצילום, ואנחנו יכולים לראות שהוא זה, שגם הוא לובש את המדים הקולוניאליים, כולל מגפי הרכיבה, הכובע, הז'קט. הוא גם זה שמעשן את הנרגילה. ומה שהטריד אותי למעשה במדים של הקולוניאליסט, שאתה לא, זה לא דבר מה שהוא תמים ולא מודע. וברגע שאתה מחליט להטות את המדים של הקולוניאליסט, אתה מפעיל את ההיררכיה הקולוניאלית. וההיררכיה הקולוניאלית היא קיימת. והציור הזה, מבחינתי, הוא הפירוט של מהי ההיררכיה הקולוניאלית. יש לך את הקולוניאליסט, שהוא זה שהוא המאסטר, הוא זה ששולט במקום הזה, והוא שולט בילידים. מאוד קל לבדוק כאן, זאת אומרת, מי היליד? היליד הוא המלצר, הוא זה שמעביר כאן, זאת אומרת, הוא זה שמשרת, ואז יש לנו גם עוד דמות אחת, בתווך. והדמות הזאת בתווך היא הדמות שאני מזהה אותה עם השורשים של המשפחה שלי, והיא הדמות שגם ז'קלין קהנוב תכתוב עליה כל כך הרבה, וזה הלבנטיני. הלבנטיני הוא זה שלמעשה הוא גם מערבי וגם מזרחי. הלבוש שלו הוא לבוש אירופאי, אבל מצד שני יש לו גם את השפם ואת התרבוש. בעיני הקולוניאליסט הוא הילידי. בעיני היליד הוא הקולוניאליסט. האופציה השנייה שהייתה לאלה שרצו להתערות כאן במרחב, היא למעשה להתלבש כמו הערבים. והעבודה הזאת שהבאתי לכם כאן, עוד עבודה על מפה, היא נקראת מפת השומר, היום היא נמצאת באוסף הכנסת, ומה שאנחנו יכולים לראות כאן במבט ראשון, אם דיברנו על הצרימה במבט השני, זאת אומרת, במבט ראשון מדובר כאן בציור של ערבי על סוס על מפת פלסטין. אבל אם תסתכלו קצת יותר בדקדקנות על אותו ערבי על סוס, אז הערבי הזה הוא ג'ינג'י, עיניים ירוקות, הוא אמנם לובש כפייה והקל והבעיה, אבל למעשה החולצה שלו היא חולצה אוקראינית רקומה. הדמות הזאת על הסוס, אני אומר זה אלכסנדר זייד. עכשיו, אם תסתכלו גם על המיקום שלו לעומת המגדל מים והיישוב בעמק, זה אלכסנדר זייד עם העמק. אבל במבט ראשון, מה שאנחנו רואים כאן זה ערבי על סוס על מפת פלסטין. עכשיו, ציורים של ערבי על סוס ובכלל גיבור על סוס, הם ציורים שמאוד נפוצים בתולדות האומנות. הבאתי לכם כאן לראות ציור של נחום גוטמן, אפנדי על סוס, מאוד מפורסם. ובמסגרת התערוכה הזאת שערכתי ב-2010 במוזיאון נחום גוטמן, ניסיתי לבדוק כמה אנומליות שאני מצאתי בגוף העבודות של נחום גוטמן. אחת מהן היא שלא הצלחתי למצוא אף ציור רציני בשמן שמתאר בצורה דומה לזה שאני הראיתי קודם. זאת אומרת, את הערבי עם המערבי. עכשיו, מסיפורי הזיכרונות של גוטמן, המפגש הזה היה יומיומי במרחב הזה בין תל אביב ליפו. אתה יכול לראות גם בצילומים מהתקופה, ערבים מסתובבים ברחוב הרצל, מסתובבים במגרשי התערוכה ביריד המזרח. זאת אומרת, אני חיפשתי את אותו הציור של הסוחר הערבי שמשחק ששבש עם הסוחר היהודי ביפו. אבל אין כזה ציור. יש הרבה רישומים מאוחרים לזיכרונות של גוטמן, אבל אין אף ציור כזה.
ושאלתי את עצמי, למה אין אף ציור כזה? זאת אומרת, למה יש גוף עבודות שמתאר את, את תל אביב, ואז גם גוף העבודות הזה הוא למעשה תיעוד היסטורי, כך נולדה תל אביב, ויש גוף עבודות מקביל שמתאר את האוריינטליזם של יפו. וכשאנחנו מדברים על האוריינטליזם של יפו, אז אנחנו גם מכניסים בתוכו איזשהו סאבטקסט, שזה גם סוג של פנטזיה אוריינטליסטית של נחום גוטמן על יפו. זה לא באמת איך שיפו הייתה. זה כן איך תל אביב הייתה, אבל זה לא בדיוק איך יפו הייתה. ושאלתי את השאלה, זאת אומרת, למה זה לא קיים? למה אין לנו את הציור הזה? והתשובה שאליה הגעתי, הגיעה בהמשך להיררכיה הקולוניאלית הזאת שדיברתי עליה, בצילום שמצאתי באיזשהו ארכיב פלסטיני הפעם, שמתאר מחסום עם חיפוש גופני של חיילים בריטים, ותשימו לב שהדמות הזאת שנמצאת כרגע בחיפוש, היא בדיוק אותה הדמות שנמצאת על הסוס של זאת אומרת, האפנדי הזה על הסוס. אותה מכנסיים, אותו חולצה, אותה חגורה, אותו כובע. אותה הדמות ההירואית שנחום גוטמן מצייר אותה על סוס, שתי דקות קודם או אחר כך, היא גם אותה הדמות שמושפלת במחסום הגופני הזה על שפת ימה של יפו. וכך נולד הציור הזה שלי שנקרא חיפוש. אני הבנתי למעשה שאי אפשר לשים את הקולוניאליסט ואת היליד באותו הפריים ומבלי להימנע. זאת אומרת, אי אפשר לשים אותם יחד ולא לראות את ההיררכיה הקולוניאלית שיוצאת ממנה. מה שכן הוספתי לתוך הציור הזה שלי, זה איזשהו רובד נוסף ונסתר, כי עם כל המערך הקולוניאלי הזה, אנחנו יודעים שבאותו המקום, אולי גם לא כל כך רחוק משם, כאילו, זה 2 מטר מגן העצמאות, אותו הקולוניאליסט גם מסתכל על הפרא האציל הזה בסוג של תשוקה. אם זה לפרא האציל, או אפילו תשוקה אירוטית או הומואירוטית במקרה הזה, והם, זאת אומרת, אנחנו לא כל כך ברור לנו בציור שלי, אם הוא סתם נהנה למזמז אותו, או שהם רוקדים טנגו יחד, יש פה משהו שהוא מעבר לחיפוש שמופיע בצילום המקורי. אני רוצה לחזור למפה הזאת, שצוירה ב-2002, כדי לספר לכם שב... 2012, 10 שנים אחר כך, ציירתי גרסה נוספת. והמפה הזאת צוירה במיוחד עבור אספנית שמאוד אהבתי ושנפטרה, הלל הטל. העבודה הזאת ספציפית צוירה עבורה והיא תלויה גם היום ביקב שבבעלותה, בכרמי יוסף. והמפה הזאת נקראת מפת המרגל. עכשיו, בין 2002 ל-2012 אני הצהרתי שאותו המבט שטענתי שהוא מבט של תייר שמסתכל ולא בדיוק מבין את מה שהוא רואה, הפך להיות מבט של מרגל, וההבדל בין מרגל לתייר הוא שתייר רואה את מה שרוצים להראות לו, והמרגל מחפש לראות את מה שמסתירים ממנו. עכשיו, מכיוון ש... העבודות שלי הן תמיד ביוגרפיות, אז זה גם הרגע לבוא ולומר שהחייל הזה כאן הוא למעשה אני, כי אני שירתתי באמן מחקר, ובתקופה של מלחמת לבנון הייתי גם משק הזרים שצייר על מפות, כך שהרבה מהציורים האלה באים למעשה משם. יש פה ממש את הצבע של הקומטה, את התג יחידה, הכל. אני חושב שמהסיבה הזאת גם יש הרבה מאוד חיילים בעבודה שלי. והבאתי לכם כאן לראות כמה וכמה דימויים של חיילים מכל מיני תערוכות. זה לדוגמה, זה שאינו יודע לשאול מתוך 4 בנים בהגדה. הבאתי לכם כמה חיילים. אגב, החייל הזה לדוגמה, זאת עבודה שמצוירת על הבלופרינט, על התרשימים של פצצת האטום, וזה מתוך סדרת עבודה שנקראת פאוורלנד. הסאבטקסט שלה, זאת אומרת, התת-כותרת שלה זה איך לתפוס גבר מזרחי עם פצצה בלונדינית, והוא מתאר את סיפורו של ואנונו.
כל החיילים האלה שהבאתי לכם כאן, זה לספר לכם שזאת כנראה הסיבה שבאחד הטיולים שלי ליפן, ועשיתי כמה כאלה, פגשתי בפריט לבוש הזה, שנקרא סוכג'אן. והז'קט הזה שאתם רואים, זה סוכג'אן, גם זה סוכג'אן. מסתבר שסוכג'אן זה פריט לבוש שמורכב מהמילים יוקו סוכג'אמפר, אבל קודם אני אספר לכם שראיתי את זה ברחוב על נערים יפנים. עכשיו, מה שמשך את תשומת ליבי זה שעל הגב של הביגוד הזה, מה שרקום זה סצנות מיליטריסטיות של מלחמת העולם השנייה. ומה שמסתבר הוא שיוקו סוכה, המקום הזה שנמצא שעה מטוקיו, הוא עד היום המקום שבו נמצא בסיס הנחתים הגדול ביותר של צבא ארצות הברית על אדמת יפן. היסטורית, הרחוב שמוביל לכניסה של הבסיס הוא רחוב שיש בו הרבה מאוד חייטים ורוקמים, והחיילים האמריקאים, עם סוף מלחמת העולם השנייה, נהגו להביא את המדים שלהם, אבל גם את שאריות המשי של המצנחים, ולתפור מהם ז'קטים, ובמסורת של הז'קטים של ה-Ivy League, הם גם ביקשו שירקמו להם על הגב או על הבטנה את ההיסטוריה של השהות שלהם שם. ואז מה שאנחנו רואים בז'קטים האלה הרבה פעמים, זה היסטוריה של הקרבות, איפה הם שרתו, לפעמים כמה מטוסים הם הפילו, כמה אנשים הם הרגו. ואת כל זה, להזכיר לכם, אנחנו רואים למעשה על צאצאים של אלה שהפסידו את המלחמה, אלה שנכבשו על ידי הצבא האמריקאים, לובשים את המדים של אלה שכבשו אותם וניצחו אותם שנים אחר כך. ההיפוך הזה, הבלתי אפשרי, הוא משהו שאני שמתי אליו לב, והרעיון שלי היה לתרגם את זה לארץ. ואז לקראת התערוכה שעשיתי, שנקרא צבאות ב-2012, ציירתי את העבודה הזאת, שמורכבת מהציורים שאתם רואים כאן בחלק התחתון, שהם ציורים שמתארים בצורה דומה, סוג של שילוב בין מפה לדימויי פופ, שמתארים את כל המלחמות. עכשיו יש לנו כאן את שבעת המלחמות כפי שהן מצוינות באתר הכנסת. אתם יכולים לראות, זה קוממיות, עם דגל הדיו והקלניות, מבצע קדש, שאגב נקרא בלועזית מבצע מוסקטר, מלחמת ששת הימים עם משה דיין, וילדי הפרחים, טנק ורוד, מלחמת ההתשה. עכשיו, בכל אחד מהם יש גם את המקומות של הקרבות, את הנקודות החשובות, מלחמת יום כיפור עם שתי החזיתות, מלחמת לבנון הראשונה עם הבופור, מלחמת לבנון השנייה עם דגל החיזבאללה, ואגב, We are the champions, זה מה שכתוב על הדגל בערבית. ואני ציירתי את הציורים האלה בגודל של 60 על 60 סנטימטר, על מנת שהם יתאימו למעשה כהכנה לרקמה על גב של דובון צהלי. מה שאתם יכולים לראות למעלה זה הדמיה של אותם הציורים, איך הם יראו כשהם מקמו אותם על הגב של הדובון הצהלי. כל הסדרה הזאת נרכשה על ידי אספן, וכשהגיע מבצע צוק איתן, באתר הכנסת יש רק שבע מלחמות. ולכל אחת מהם גם יש תג. אתם מכירים את התגים האלה, אות. הקווים הצבעוניים האלה שגם מופיעים גם בעבודות וגם מצוירים על הצד של הציורים האלה שאנחנו לא רואים אותם כאן. וכשהגיע צוק איתן, האספן הזה התקשר אליי ואמר לי, תשמע, אחיינית שלי קיבלה אות. אז אם היא קיבלה אות, אנחנו צריכים להשלים את הסדרה. ותיאמנו בינינו שכל פעם שיהיה מבצע שיהיה לו אות, אני אצייר את הציור הבא. וכך עשינו גם עם צוק איתן. עכשיו, אתם יכולים להסתכל שפה יש לנו גם את הדגל של החיזבאללה, ואת מערכת המנהרות. ואגב, הפאקמנים זה אנחנו, והדמויות עם הכפיות האדומות זה החמאס. והמנהרות מצוירות ככה שהם אף פעם לא ייפגשו.
הטקסט לתערוכה הזאת ב-2012 נכתב על ידי דוד שפרבר. ודוד שפרבר בטקסט מצטט טקסט של תערוכה שעצרה נעמי אביב, זכרונה לברכה, ב-2010. אני לא השתתפתי בתערוכה הזאת, אני או ברבריזם שאת הטקסט הזה מצטט דוד שפרבר, אבל כשהטקסט הזה יצא, אני ונעמי, שכן עצרה תערוכה שלי ב-2004, 6 שנים קודם לכן, נפגשנו ושוחחנו ארוכות על הטקסט של התערוכה ההיא, ושנינו הסכמנו עם זה שהרעיונות שמופיעים בטקסט של התערוכה של הנאו-ברבריזם, שלמעשה הייתה תערוכת וידאו, ולכן גם לא השתתפתי בה, הרעיונות שעולים בטקסט הזה, למעשה נבטו כבר בתערוכה שהיא יצרה לי ב-2004, ודוד שפרבר מצטט את זה, אנחנו נקרא את זה דקה ביחד, האמנים האלה לעולם לא יצביעו על מעשה עוולה בלי להפליל את עצמם. ובוקובזה כולל כמעט תמיד את דמותו גם בתוך עבודותיו החתרניות ביותר. על פי התזה המכוננת הזאת, אמנים מעין אלה בוחנים את מגבלות קיומם כאזרחים בחברה דקנית, ושואלים על ההיגיון שבנאמנות לשפה השלטת ולמתכונות הדומיננטיות המוכרות מתחומי התרבות והבידור. ברוח זו, האמנים הנאו-ברברים בוחרים לנקוט בשיח בגידה, הם שודדים פורמטים מוכרים מעולם התרבות ומחוללים מתוכם אקט של התנגדות פסיבית-אגרסיבית. זה היה ב-2012. זאת אומרת, זה נכתב ב-2010, זה היה ב-2012, וזה כנראה גם מה שגרם לי ב-2015 להציג את אותה עבודה שראיתם עכשיו, שנקראת פרויקט סוכג'אן, עם כל המלחמות, עם כל הסיפור הזה, אגב, שמקפל בתוכו, כשמתרגמים את הסיפור היפני לסיפור הישראלי, שצהל הוא למעשה צבא כיבוש, להציג את העבודה הזאת, לשלוח אותה כמועמד לזכייה בפרס היצירה בתחום הציונות. זה מתוך הוויקיפדיה. עכשיו, כמובן שאנחנו נקרא את זה במהר, הפרס 2012 ניתן לאמנים במספר תחומי יצירה אשר תרמו כל אחד בתחומו לקידום הציונות, ערכי הציונות, ההיסטוריה של התנועה הציונית וחזרת העם היהודי למולדתו ההיסטורית. הביקורת על הפרס, כי כמובן שזה פרס על דעות, כמובן שעולם האומנות סער והחרים, ואני רק אקרא כאן בדיוק את ה... הטענה הייתה כי הפרס משמש ככלי למטרות פוליטיות, אנו דורשים לבטל את קיומו של הפרס ומבקשים לנתב את הכספים שיועדו לו אל הקופה הדלה שתומכת ביצירה אומנותית חופשית במדינת ישראל. עכשיו, אני הצגתי את העבודה ואני קיבלתי חצי פרס. זאת אומרת, שקיבלתי את הפרס ביחד עם אמנית נוספת, העובדה שאני קיבלתי את הפרס עשתה הרבה מאוד רעש, אני קיבלתי הרבה על הראש, כי לא כולם הבינו שלמעשה ההגשה של הפרס הזה על זה שמקופל בתוכו ביקורת על צהל ועל הציונות, זה סוג של מהלך שהוא המשך, ואנחנו נזקקנו למעשה, כדי שאני אפסיק לקבל על הראש, למכתב שנשלח לעיתון הארץ על ידי עידית עמיחי. והכותרת שהמכתב הזה זכה לו זה סוס טרויאני בפרס הציונות. היא למעשה הסבירה לכולם שהפרס המעוות, המאדיר דעות וערכים שהשליט רואה כראויים, לא היה צריך לבוא לעולם, ובקום זה לא היה צריך להגיש אליו מועמדות. אבל השנה לפחות ניתן שיעור למכונני פרסים פוליטיים, ציונות היא גם היכולת למחות על הכיבוש, לבקרו ולייחל לכך שיהפוך לזיכרון נוראי ואפל. עכשיו אני יכול לספר לכם, כי אנחנו כבר 5 שנים מאז, שאם תסתכלו על הערך של הוויקיפדיה פה, אתם תראו שלמעשה רשימת הזוכים מסתיימת גם ב-2015. Okay? אני יכול לספר לכם שאני אמנם קיבלתי את הסכום הכספי שהגיע לי בתוקף הפרס הזה, קיבלתי אותו לחשבון בנק, אבל אין לי שום תעודה. לא הוזמנתי ללחוץ את ידה של שרת התרבות, כך שגם לא הייתי צריך לסרב. ובשקט בשקט, פשוט הפרס נעלם. נעלם. הוא לא קיים יותר. ואני זוכה פרס הציונות האחרון. אז אני חושב שאם
אם אני צריך, ואם אני שואל את עצמי, כשאני קם בבוקר, בשביל מה אני עושה את מה שאני עושה? זאת אומרת, האם יש לאומנות איזושהי יכולת להשפיע במשהו על המציאות? אז אני חושב שזה לא המקרה היחיד במקרה שלי, זה אחד המקרים. שנייה, איך הגענו לפה? אופה. כן. זה לא המקרה היחיד, אבל זה לפחות מקרה שאני חושב שבו הייתה לי כאן הוכחה שהאומנות כן יכולה לעשות משהו, ובמקרה הזה היא עשתה. כי הרי בין מכתב, זאת אומרת, המכתב הזה שבו אמנים חשובים כתבו ברצינות רבה שהם מבקשים שהפרס יבוטל, והחרם שהוטל עליו, הפרס הזה הוא ענק במשך שלוש שנים, עד שהגענו ולמעשה הראינו שהציונות יכולה להיות כל דבר שיוצקים בתוכן, ואז כבר לא היה בו צורך. ההתכתבויות שלי עם גדעון אפרת והטקסטים שלו המשיכו גם אם הוא לא יודע את זה. לא מזמן הוא דווקא כתב, הוא הגדיר משהו שהוא קנה, הוא קרא לזה קנונופיליה מקומית. קנונופיליה מקומית, והאהבה של האמנים היום להיטפל לקאנון של תולדות האמנות הישראלית. אני כמובן עשיתי את זה למין ההתחלה עם העבודות של אמני בצלל, כמו שהראיתי לכם, הבאתי גנגן אחד לדוגמה, על האסתטיקה הבצללית הזאת שחוזרת בהרבה מהעבודות שלי, אבל גם על נחום גוטמן, גם על יוחנן סימון לתערוכה שהצגתי במוזיאון בר דוד, וגם על מרדכי ארדון. עכשיו, כשמדברים על קנונופיליה, אז אם אנחנו נסתכל על הרצף של האמנים שאני נטפלתי אליהם, אז אני חושב שיש משהו שמחבר בין כולם, זה שבזמן אמת הם לא היו בקאנון, הם היו תמיד בשולי הקאנון. ואני חושב שזאת הייתה איזשהו סוג של, אני לא אגיד אמירה, אלא תחושה שלי, שיכול להיות שזה גם הגורל שלי כאמן. ואני חייב לציין שהיום העובדה ששתיים מעבודותיי תלויות במוזיאון תל אביב על אותו הקיר, עם כל הרצף הזה שם, הוא רק מאוד משמח כדי לומר שלמעשה יכול להיות שאמנים לא יודעים להסתכל על עצמם נכון. וכמובן שגם אני, ואתם שמעתם כאן את גדעון בהרבה הרצאות, אז גם אני התייחסתי לב של הקאנון של האומנות הישראלית, וזה כמובן פסלו של נמרוד של דנצינגר. הבאתי לכם כאן כמה דוגמאות. העבודה הזאת שגם מצוירת על מפה, פעם מפה מאוד קטנה, למעשה מה שהיא כאן עושה זה שהיא לוקחת את נמרוד הכנעני והארכיאולוגי, ומשליחה אותו לתוך המרחב המודרני, כי כאן הוא מצויר על מפה שנקראת מודרן פלסטיין, והפרוטומה הזאת שממש מצטטת את פסל נמרוד, לבושה במדים, שאנחנו גם לא כל כך יודעים, זאת אומרת, מי הוא אותו כנעני. עבודה נוספת, שלקוחה מתערוכה שעשיתי ב-2016, בבית התפוצות, העבודה הזאת נקראת גיבור על-תנכי, והיא מייצרת היבריד של הרבה מהגיבורים התנכיים. אז יש לנו כאן כמובן את שמשון, עם השיער הארוך, את דוד, הג'ינג'י עם ארוגתקה, דניאל בגובה הריות, וגם אזכור של נמרוד עם הציפור על הכתף. אזכור נוסף שיש לי של נמרוד, נמצא בעבודה שנקראת לג בעומר. עכשיו, המטלה לציור הזה זה סדרה של ציורי חגים. ואם נסתכל על הציור הזה, אנחנו רואים כאן, יש לנו את המדורות, את מנהג המשחק של בחץ וקשת, אבל הדמות הזאת והפרוטומה הזאת, הפעם היחסים הם כמו בפסלו של דנצינגר, אבל את הציפור תופס מקום ההשפעה עם החיצים, ואם תשימו לב לציפור, הציפור בציורים שלי היא סוג של ציפור גן עדן שמאזכרת
את העובדה שהדוכיפת היא הציפור הלאומית, אז זה סוג של דוכיפת כזאת מאוד מקושטת, החיצים מיוצרים מהנוצות של אותו הציפור. והדמות הזאת, היא, אי אפשר לקרוא אותה אחרת מאשר מה שאנחנו רואים, שזה נער עם גבעות, נער גבעות, על הכיפה הגדולה, הפאות, הציצית מעל הבגדים, והוא חמוש מעל ומעבר. אנחנו יכולים לראות ברקע את המאחז הזה עם דגל ישראל, אבל גם את עצי הזית, והמדורות מהדהדות אולי גם את שריפת עצי הזית. ומבחינתי, הדמות הזאת הוא מה שאותו גיבור הפך להיות. זאת אומרת, אם התחלנו, וגדעון התחיל מזמן, מנמרוד כנעני ערל כגיבור ישראלי, אז היום אנחנו מוצאים את עצמנו עם גיבור שהוא יהודי קיצוני, ומה שכאן לא כל כך מתחבא זה ש... אם אנחנו מתייחסים למנהג הזה של החץ והקשת כעזכור של מרד בר כוכבא, אז אנחנו גם יודעים מה התוצאות של אותו המרד. זאת אומרת שהכוח היהודי הקיצוני הזה יכול להוביל רק למקום אחד, וזה חורבן וגלות. השוד של פורמטים של בידור ותרבות, כמו שנעמי אביב הגדירה את זה בהגדרות שלה, זה משהו שאני עשיתי ואני עושה למין התערוכה הראשונה שלי, וכאן אני מביא לכם לראות דימוי שהוא שטיח קטן ששמים בתוך קופסת סיגרים. זה שטיח לבד שנוצר עבור קופסת סיגרים מלפני קום המדינה, ו... זה הדימוי שלו, ואת השטיח הזה אני הפכתי בתערוכה הראשונה שלי, בשנת 2000, לציור הזה שנקרא דגלים. הציור הזה מעט מאוד מוכר בתור ציורים שלי, הוא נרכש ישר מהתערוכה הראשונה ונסע להולנד, ואז הוא לא הוצג יותר, אבל הציור הזה הוא גם הביטוי הראשון שלי שמטפל בסמלי מדינה, ויש לי לא מעט, אבל גם ההתנגשות הראשונה, ואני אומר התנגשות, כי זה משהו שחזרתי אליו בתערוכה האחרונה, לפני כמה חודשים שהצגתי במרכז לאמנות עכשווית ברמלה, ומיד אני אפרט עליה, יש כאן סוג של קריאה למחאה. יש כאן סוג של חדירה של אותה הזרוע הנטויה שמנופפת את הדגל שהוא לא הדגל הלאומי. והוא הדגל של ההדפס הזה שכל כך מזוהה עם הדימויים שלי, ההדפס החוזר של העיניים, אבל גם העין הכחולה, שהיא העין הכחולה, העין המזרחית. יש כאן סוג של קריאה של, של, זאת אומרת, אימות של המזרחיות עם הציונות. ואת האימות הזה שבא לידי ביטוי בעבודה הזאת המאוד ראשונית, בתערוכה הראשונה שלי בשנת 2000, אני חזרתי למעשה לעיסוק הזה כשפגשתי את ההקלטה שתהפך להיות האנימציה שבמרכז התערוכה, שהצגתי במרכז לאומנות עכשווית ברמלה. התערוכה נסגרה ממש לפני הקורונה. בתערוכה הזאת הוצגו עבודות מתערוכות קודמות, מסביב לעבודה שנוצרה במיוחד לתערוכה הזאת. זו הזמנה. במסגרת התערוכה הזאת הוצגה גם עבודת מפה, המפה האחרונה שציירתי בסדרת המפות האלה. המפה הזאת נקראת רג'אוני, או הכינוי שלה היום זה מפת הזמרת, אבל אם תשימו לב, בשורות התחתונות מופיע שם טקסט באנגלית פונטית, שכתוב שם רג'אוני, עינק, לאיימה אלישופטו. אחזירוני עיניי לימים בהם ראיתי, ובמי שזיהה, זה למעשה משפט הפתיחה של אינטה עומרי של אום כלתום.
השאלה שנשאלת כאן על המפה הזאת זה, זאת אומרת, מי בדיוק הזמרת הזאת? הזמרת הזאת היא סוג של היבריד שמאזכרת, אמי זיכרונה לברכה, בצעירותה הייתה זמרת אופרה, וכשהייתה משכיבה אותי לישון, אז הייתה שרה לי במקביל ולסירוגין, אריות אופראיות ואת אינטה עומרי של אום כלתום. והחיבור הזה, זה למעשה המקום שממנו באתי, אבל בהקשר של המפה הזאת, של השאלה הזאת, אז מעבר לזה שהמשפט הזה עושה גם בראייה, שזה משהו שזה נושא שחוזר הרבה מאוד בעבודה שלי, החזירוני, את מי להחזיר ולאן? האם זאת קריאה של אמי שרוצה לחזור לשורשים המזרחיים שלה? האם זאת קריאה למעשה של זכות השיבה של הפלסטינאים, זאת אומרת, למקום הזה שכתוב למעלה על המפה, זאת מפת פלסטין. אבל יש עוד כאן עוד נרטיב, שלישי, שאנחנו מתעלמים ממנו מהתחלת המפות האלה. המפות האלה שאני רוכש אותן באי-ביי, זה מפות של סנדיי סקולס, שנועדו ללמד ילדים נוצרים בבתי ספר בצפון אמריקה, בקנדה, על ארץ הקודש, על המקום הזה. והקו האדום הזה, שמסומן על המפה, הוא מסלול דרכו של ישו בארץ הקודש. זאת אומרת שלכל אחד יש כאן את הנרטיב שלו על המקום הזה, וכל אחד מתעקש לראות רק את שלו. באותה תערוכה הוצגה גם העבודה הזאת, שנקראת בר מצווה, וזאת עבודה מהתערוכה שהצגתי ב-2016 בבית התפוצות, והיא גרסה שנייה לאותו הנושא, לעבודה נוספת שציירתי בתערוכה הראשונה, ב-2000. גם זאת נקראת בר מצווה. בשניהם ילד הבר מצווה זה אני, זה מבוסס כרגיל על זיכרונות ביוגרפיים שלי. הבר מצווה שלי נערכה בבלון גליל בנתניה, על שפת בריכה, 1976, אותה שנה שבה ג'ון טרבולטה מככב בשיגעון המוזיקה, ולכן גם לי וגם לו יש את אותה החליפה. ובבר מצווה שלי הייתה נוכחת רקדנית בטן, וגם זמר מהעברים בדימונה. ההורים שלי רצו גם את החפלה המזרחית, אבל לא רצו לוותר על פרנק סינטרה. ובגרסה הראשונה יש בין הדמויות דמות שהעלמתי אותה למעשה בגרסה המאוחרת, ולצורך התערוכה הראשונה פתאום הבנתי שיש שם משהו שלא שמתי עליו את הדעת. ואם תשימו לב, הדמות הזאת, החייל, זאת אומרת, הוא לא רק חייל, אלא הוא סוג של כזה חייל, זאת אומרת, הוא צנחן, גולני, זאת אומרת, לא ברור כל כך, אבל הוא גם בלונדיני, מעיניים כחולות, הוא נמצא במרחק אפס מהרקדנית הזאת. ההצמדה של הדמות של החייל שמייצג את הציונות, לדמות של הרקדנית שמייצגת את המזרחיות, בהצמדה הזאת יש סוג של חיכוך. יש חוסר קבלה מובנה. ואת חוסר הקבלה הזה אנחנו יכולים לראות בשתי מקורות ספרותיים מאוד מפורסמים, תרנגול כפרות של אלי אמיר והתגנבות יחידים של יהושע כנז. בשתי הסיפורים האלה יש סצנות מקבילות לקראת קור ההיתוך, פעם בצבא ופעם בקיבוץ, חבורה של נערים, מזרחים, שברגע של שבירה, אחד מהם מתחיל לזמזם נעימה מזרחית, השני מיד תופס איזה פח או שולחן ומתחיל לתופף, כמו דרבוקה, והשלישי קם ורוקד ומאנטז את הריקוד בטן. עכשיו, זאת נקודת השבר של הסיפור, זה בדיוק הרגע הזה שבו הציונות לא יכולה לקבל את הצבר שלה ככה. היא לא יכולה לקבל את הצבר שרוקד ריקודי בטן. ואני הגעתי לתובנה הזאת של חוסר הקבלה של אחד מהשני, לעבודת האנימציה שאיתה אנחנו נסיים את ההרצאה הזאת, ואין מתאים מזה, כי זה למעשה עבודת אנימציה, שנעשתה על הבסיס של מה שהפך להיות ההמנון הלאומי, זאת אומרת, תקוותינו, שזה השיר המקורי שממנו לקוחה התקווה, מתוך הקלטה מקורית שמצאתי בספרייה הלאומית, שנערכה ב-1932 בתוניס, על ידי זמר פייטן, שאנחנו לא יודעים מי הוא,
רק שקוראים לו מיסיו כהן, ואנחנו עכשיו נראה את את האנימציה הזאת. דיס גרמופון, התקווה, פר מיסיו כהן. עוד בלי בפינימה נפשי הודי הומיה ולפהתי מזרח קדימה עין ניסיון סופיה עוד לא אמנה תקוותנו עודי מעוד מעינינו יזדילו כגסם נדבות וערבבות מביני עמנו עוד הולכים על קברי הבוט עוד לא חמבה תקוותנו עוד חומת מחמדנו לעינינו מופעת ועל חורבן מקדשנו עין אחת עוד דומעת עוד לא אמרת תקוותנו עוד שמע לי דרכיים סער יוקד שהיה ובין חרבות ירושלים עוד בציון בוכיה עוד לא הם תקוותנו